עומס צפיפות והרבה עצבים, זאת תמונת המצב בחדרי המיון. אנחנו עם איילת בוכניק, אחות 35 שנה, שמתארת את השגרה הבלתי נסבלת שם. שלום. צהריים טובים, רפי. מה שלומך? אני בסדר, השאלה מה קורה אצלנו פה. זו השאלה. פה, כן. פה נראה לי העומס במיטבו. עומס מטופלים, כן. במיטבו במובן הרע של המילה. לא במובן, נכון. עד כמה אתם פוגשים חוסר סבלנות אצל אוכלוסיית הממתינים בנסיבות האלה? כמעט מדי יום-יום יש עומס גם נפשי וגם פיזי, כי האוכלוסייה מאוד כאובה, מאוד לחוצה. הם באים לכאן כבר לחוצים וכואבים, אז מן הסתם הם מאוד מאוד נרגשים, וזה שהם צריכים להמתין אצלנו כל כך הרבה שעות, בגלל חוסר מקום, זה גורם להתפרצויות זעם. דוגמה. אני נתקלתי לפני שבוע בבן של מטופלת, שבא אליי בטענות שאני לא מכניסה את אמא שלו, והם מחכים כבר 4 שעות בחוץ, והסיבה שלא יכולנו להכניס, וההמתנה כל כך התארכה, כי מספר המיטות אצלנו הוא רק 16 מיטות במיון ברזילאי באשקלון, ולא היה לנו פיזית מקום, וכשאין פיזית מקום להשכיב חולים ומטופלים, אז אנחנו לא יכולים להכניס, כי אנחנו לא בודקים בפרוסדור. ולאוכלוסייה קשה להבין, כי הם במצוקה, הם כואבים, ואנחנו לא יכולות להכניס, כי אין לנו פיזית מקום. אז קשה להם מאוד להבין את זה ולהכיל את זה. ולנו קשה לתת מענה לדברים האלה, כי זה, המצוקה הזאת היא לא תמיד באחריותנו. היא מצוקה פיזית. והעומס מאוד גדול, יש לנו בערך 400 פניות ליום, ל-24 שעות למיון ברזילאי, שהוא יחסית מיון מאוד מאוד קטן ומצומצם. כוח אדם גם מצומצם בהתאם. וקשה לנו לתת מענה לכל האוכלוסייה. אז אם נחזור לאותו בן שהביא את אמא שלו, מה, הוא איים עלייך? הוא רצה להפות אותך? הוא איים עליי, כן. הוא התקרב אליי ואמר לי שאם אני לא אמצא על המיטה באותו רגע, הוא פשוט ירביץ לי, והוא היה מאוד מאיים. התקרב אליי מבחינה פיזית בכמה סנטימטרים מהפנים. ניסיתי להסביר לו שיש לנו מצוקה של מקום, והוא יצטרך לחכות בסבלנות, כי זה לא בשליטתי המקום פיזית. חולים נמצאים בפנים, אני לא יכולה לעזור. אני יכולה לעזור איפה שאני יכולה לעזור, ואם אין לי מקום פיזית למיטה עבור אמא שלו, אז אין לי, וזה לא יעזור שהוא ירביץ לי. זה השלב שאת מזיקה הבטחה? אם הוא היה מרים עליי יד, אז כן. אבל אני בתחילה אנחנו מנסות להרגיע ולמתן את ההתלהמות ולהוריד את מפלס הכעס. עד שהם מנסים, יכולים אולי לנסות להבין, אבל הם בדרך כלל לא מבינים את המצוקה מהצד השני, זה גם לא מעניין אותם. את עובדת כבר 35 שנים בבית החולים, כן, ברזילה. כן, כן. מזה 30 שנה. יש לי את תחושת הדז'ה-וו. כל שנה יש לנו את השיחה הזו, או שאני טועה וזה הולך ונהיה גרוע משנה? נהיה יותר גרוע. בשנים יותר האחרונות גרוע. בהחלט העומסים הרבה יותר קשים. הפיזיות שלנו פה במיון הרבה יותר קשה, יש צמצום של כוח אדם, לא הגדילו לנו את כוח האדם, לא של הרופאים ולא של האחיות והסניטרים, ואנחנו מרגישים מאוד תסכול מאוד מאוד גדול וחוסר יכולת לענות על ציפיות האוכלוסייה. אוקיי, איילת, שנשתדל להיות בריאים. תודה. ואתם תחזיקו שם מעמד עם עבודת הקודש שאתם עושים שם. תודה שהייתם קשובים אלינו. תודה ולהתראות. תודה, תודה. ביי. תודה, רפי.